שוב שלום לכולם, בשיעור הזה אנחנו נלמד על אבן היסוד של כל נוסחאות התנאי באקסל, ואולי בכלל בכל עולם התכנות, הלוא היא נוסחת if. אז מהי נוסחת if? בעיקרון נוסחת if היא נוסחת תנאי, כלומר הנוסחה נותנת לנו את האופציה ליצור איזשהו תנאי. אם התנאי הזה מתקיים, הנוסחה מחזירה לנו אמת, כלומר נכון. ואם התנאי אינו מתקיים, הנוסחה מחזירה לנו שקר, כלומר לא נכון. לאחר שאנחנו מקבלים את התשובה לתנאי הזה, אנחנו יכולים לתת הוראה לנוסחה כיצד לפעול בהתאם לכל תשובה. יש לי כאן איזושהי טבלה של ציונים של תלמיד, ואני רוצה להראות לכם איך אפשר ליצור איזושהי נוסחה מסוימת שתיכנס לכל תא ותא, ובעצם תוכל לומר לנו האם התלמיד עבר או נכשל באותו המקצוע. אז הדבר הראשון שאני עושה, אני ניגש אל התא הראשון, אני הולך אל שורת הנוסחאות, אני כותב שווה if. ברגע שאני פותח סוגריים, נפתחים לי 3 פרמטרים לנוסחה הזו. הפרמטר הראשון הוא פרמטר של logical test, כלומר הנוסחה מבקשת מאיתנו להזין איזשהו תנאי שיש בו היגיון לוגי. אנחנו נפנה בתחילה אל התא המקביל, אל התא שעליו אנחנו עומדים. אנחנו נפנה לתא F6, ואני ארשום אם תא F6 בעצם גדול מ-55. מאחר ומעל, הציון מעל 55, שזה בעצם ציון עובר, אז כל מה שגדול מ-55, אנחנו בעצם זה יהיה, הנוסחה תחזיר לנו אמת, נכון. אם הציון הוא שווה ל-55 או מתחת ל-55, הנוסחה תחזיר לנו את התשובה לא נכון. ברגע שכתבתי את ה-logical test הזה, את המבחן ההיגיון הזה, אני מפריד בפסיק, ואוטומטית ההפרדה בפסיק מקפיצה אותנו אל הפרמטר הבא, שהוא value if true. value if true הכוונה, אם הנוסחה מחזירה לנו אמת, מה אנחנו מצפים מהנוסחה שתיתן לנו בחזרה. אז אנחנו ניצור הפניה אל התא הזה, שיש בו את הערך, את המילה, את הטקסט שכתוב עבר, ואני אקבע את התא הזה, אני אפריד בפסיק, ההפרדה בפסיק מקפיצה אותנו אל הפרמטר הבא, value if false, כלומר אם ה-logical test שלנו הוא אינו נכון, אנחנו ניצור הפניה אל התא הזה, וגם אותו אני אקבע. סיבת הקיבוע, מאחר ואני רוצה אחר כך להשתמש באמצעות ידית המילוי לאורך כל העמודה, ואני רוצה שבעצם ההפניות לתאים הללו לא ישתנו, לכן אני בעצם יוצר בעצם הפניה קבועה. אני סוגר את הסוגריים, אני לוחץ Enter, ויש לי כאן כבר את התשובה הראשונה, ואני משתמש באמצעות ידית המילוי לאורך כל הדרך, וכפי שאתם יכולים לראות, האקסל מחזיר לי בעצם כל ציון שהוא מתחת או שווה ל-55 כנכשל, וכל מה שמעל 55 יש לו את הציון עבר. אז עד כאן דוגמה קטנה לנוסחת if. אנחנו נפגוש מינים שונים של נוסחאות if גם בעתיד, בין אם זה נוסחאות שונות שקשורות לנוסחת if, ובין אם זה סיטואציות כאלה ואחרות של נוסחת if זו שהשתמשנו עכשיו.